שלום לכולם, שבוע של פורים, שיהיה לכם שמחה עצומה, עצומה, גם על מה שהיה במרדכי ואסתר, וגם על הניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עושה בימינו, מרוב האהבה שהוא אוהב אותנו. אני זוכר שהגעתי לבר מצווה, אז הרב אליהו אמר לי, לא ילבש גבר שמלת אישה, אסור להתחפש בפורים עם בגדים של נשים. אז אמרתי לו, ראיתי שזה, אמר לי, יש מתירים מפני שמחת פורים, אבל הפשט הוא שלא ילבש גבר שמלת אישה, זה הלכה שקיימת מהפורים מותר לאכול לא כשר, אסור, אז גם אסור בפורים להתחפש באופן שזה איסור תורה. ואם אתה רואה מישהו שמקל בזה, יש לו על מי שיסמוך, אבל גם בזה זה מחלוקת, למה אדם צריך להיכנס בפורים למחלוקות, לספקות? אז עד בר מצווה מעלימים עין. אבל עם בר מצווה, אנחנו צריכים לקיים את שמחת פורים בהידור הכי גדול שיש. כמו שאנחנו אוכלים את האוכל הכי מהודר, רוצים להיות הכי בשמחה, בטוב עם השם יתברך, רוצים שגם הוא ינהג איתנו באהבת עולם בהידור. לא להיכנס לדחוקים של הלכה. אז השנה אנחנו נעשה תחפושות מהודרות. על פי הנחה שהן משמחות, שמביאות אור וברכה, ובלי ספקות הלכתיים. שיהיה לכם ברכת עולם על ראשכם.